אז ברוך השם אנחנו שוב נפגשים בין קויסלוי בייס המדרש במסגרת כל הלשון. ואני רוצה עוד פעם להודות למפעל הקדוש במיוחד כל הלשון על הזדמנות להרביץ תורה כל השנה כולה ובפרט בימים הטרופים האלה. אז אני יושב לבדי כאן במשרד באולפן של כל הלשון כדי למסור שיעורי תוירו. אז דיברנו הרבה בשבועות האחרונים על צדדים שונים בתקופת מגפת הקורונה, ובעיקר דיברנו על חובת השמירה ונשמרת מועד לנפשכם, דיני תפילה והלכות אחרות. היום אני רוצה לעסוק בדיני מומנס, בשאלה שכולם עסוקים בהם. האם מגיע שכר לגננות, למטפלות, למלמדים, לעובדי הוראה ולכלל הפועלים שעקב בצוק העיתים לא יכולים לעשות את מלאכתם כאשר כל אחד סגור בביתו, ילדים לא מגיעים והגנת לא יכולה למלא את תפקידה, זה לא שייך בימים האלה, אז מה בנוגע לזכויות הממון, האם צריך לשלם או לא צריך לשלם? אז כמובן שהדברים, ההלכות האלה תלויים הרבה גם במנהג המדינה, והרבה פעמים בחושי משפוט. וזה מתחיל במשניות, במסכת בבא מציעא, שבכל המערכת שבין עובד למעביד יש משקל עצום למנהג, וחז"ל אומרים, הכל כמנהג המדינה. אבל אין מנהג ברור, ואנחנו נחכה עוד לראות בדיוק מה המדינה תחליט, כי בעניינים כאלה יש הנחה נרחבת בדברי הפוסקים וגם החזון איש ובהרבה מקורות לפני החזון איש, שבדרך כלל החוק, התקנות של ממשלה כלשהי נתפסים כאן כמנהג המדינה, ובכל זאת אנחנו מדברים לפי ההלכה המסורה, לפי חושן המשפוט, האם צריך לשלם, והשאלה נשאלת בעיקר לגננות ומטפלות בתקופה הזו כאשר הכל נעצר מלכת. אז באופן כללי, מי שסוחר את הפועל וקרא אונס והפועל לא יכול למלא את תפקידו, האם בעל הבית מפסיד או הפועל מפסיד? האם מגיע לו שכר או שלא מגיע לו שכר? מצד אחד עומד הפועל ואומר, הייתי שמח לעשות את מלאכתי אילו זה היה מתאפשר, ומאידך בעל הבית אומר, אבל אני לא מקבל כל תפוקה וכל עבודה, מי אמור להפסיד? אז כלל גדול בהלכה, בו ומציע דף עין וו עומד בייז, וכך נפסק בשין למד דלת בסעיף הראשון בחושי משפוט, כאשר מחמת אונס הפועל לא יכול למלא את תפקידו, הפועל הוא זה שמפסיד ולא מגיע לו שכר, אף על פי שהוא לא פשע ולא חטא, והוא אומר, הנה אני מוכן ומזומן, אבל מכיוון שבפועל הוא לא עובד, הוא איננו זכאי לקבל שכר. ופסידה לפועל, ובעל הבית הוא זה שמרוויח, לא שהוא מרוויח, אבל הוא לא מפסיד, הוא לא צריך לשלם. ורש"י כותב, במקור הסוגיה בבא מציעא דף עין וו, מזלי גורם, כאשר אנחנו צריכים לשער מזלו של מי גרם, שהפועל לא יוכל לעשות את מלאכתו. מכיוון שהפועל הוא זה שאמור לעסוק במלאכה, והוא זה שאמור לבוא על שכרו, ולכן כותב רש"י, מזל של הפועל גרם, ולכן הפועל לא מקבל את שכרו. הראש שם במקום יש לו סגנון שונה. והראש אומר, המויצי מחברי אולה וראיה. מסביר שבוס ינקב, תשובה שבוס ינקב, שרבי ינקב ראשה, מגידוי להפויסקים לפני יותר מ-300 שנה, החלק הראשון סימן קופה אמבוב, שלהבונס הראש אי אפשר לומר מזלו של הבעל הבית גרם או מזלו של הפועל גרם. הפועל הפסיד את שכרו, אבל הבעל הבית הפסיד את מלאכתו, הוא ברצון רצה לשלם ולקבל את התפוקה של העבודה, ולכן מכיוון שהם בידינו לומר מי השם, מזלו של מי גרם, לכן המועצה מחברי עולה וראיה. לכן יש הבדל בין שתי הסגנונות. אם הוא כבר שילם מראש, הם אומרים להפך, המועצה מחברי עולה וראיה, הפועל איננו תובע, הפועל איננו מוציא מחברו, להפך, בעל הבית רוצה לקבל את השכר בחזרה, וזה אז יש נפקא מינה. לפי שיטת רש"י, שאנחנו מניחים שהפועל אשם, לא אשם באופן ישיר, מדובר באונס, אבל מזלו של הפועל הוא זה שגרם שהוא לא יוכל לעשות את מלאכתו, אם כן,
גם אם הבעל הבית כבר שילם לו, עליו להחזיר את השכר, משום שאנחנו מניחים שבגינו קרה מה שקרה, והוא לא יכול לעשות את מלאכתו. אבל לפי הבנת הראש, שהדין הזה מושתת על ההנחה הכללית, שהיא ההנחה הגדולה ביותר בדין המומנס, המויצי מחברי עולב הרעיה, ולכן כאשר הפועל כבר קיבל את השכר שלו, והוא איננו במעמד של מויצי, אלא במעמד של מוחזק, בעל הבית איננו מקבל את שלו בחזרה. ואנחנו מוצאים בעין זה מחלוקת מפורשת בשין למד ג' בסעיף ה', כאשר פועל חלה ומחמת חולי, לא יכול לבוא לעבודה. משוכן אוך נפסק, שם הפועל כבר קיבל שכר, הוא לא צריך להחזיר את הכסף, והשח, סעיף קוט מחופי, חולק, והשח אומר, הוא קיבל שכר רק על מנת שיעשה את מלאכתו, ומכיוון שהוא לא עושה את מלאכתו, הוא צריך להחזיר את הכסף ולחיר. שתי השיטות האלה, מתלטליה, בשתי הסברים שאנחנו מוצאים בדברי רשי ובדברי הראש, למה הפועל מפסיד כאשר הוא נאנס ואיננו יכול למלא את תפקידו? כל ההלכות שאמרתי וכל הסברות שאמרתי עד לרגע זה מדברים על אונס באלמה, אבל מקס מדינו יש לו דין אחר. כאשר לא מדובר באונס פרטי ובעניין מקרי כמו חולי של הפועל או סיבה אחרת שמונע מן הפועל לעשות את מלאכתו, אלא מדובר במכת מדינה, בגזירה כללית, לא על הפועל הזה, או על בעל הבית הזה, לא עניין אישי בגינו של המזכיר או של הסוחר, אלא מכת מדינה, הדינים שונים, וכפי שתכף נראה. אחד המקורות החשובים ביותר בכל המערכת הזו, בכל ההלכות האלה, זה תשובס מרם פדובה. מרם פדובה היה מגדוי לאיטליה לפני קרוב ל-500 שנה, ויש שתי תשובות בתשובס מרם פדובה, סימן למתת וסימן פייבוב. סימן למתת עוסק בסחירות בתים. אדם שכר חנות, והעסק היה עסק של הלוואות. בהרבה תקופות בגולוס, יהודים היו עוסקים בהלוואות. זה היה אחד הפנסות העיקריות של הציבור היהודי באירופה במשך מאות שנים. ומסיבות שונות, נמנע מהם לעסוק בעבודות אחרות, ובימיהם זה היה פנסה לא מכובדת לעסוק בהלוואות. אבל כמובן שאנטישמים גם ניצלו את הגזרה הזאת שהם גזרו על היהודים, הם ניצלו את הגזרה, את הכיפוח הזה, להשמיץ את היהודים ולהדביק להם תואר או, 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 או תדמית של מלווה בריביס שעושקים את הבריות. אבל בכל אופן, אז בתשובה סמנם פדובה, סמנם התת, מדובר על יהודי ששכר חנות וניהל עסק של ההלוואות, והמושל גזר גזרות חדשים לבקרים. אחד הגזרות שהוא גזר, שיהודי לא יכול להלוות כספים אלה תמורת משכונות, וזה גרם לירידה דרסטית בפרנסה שלו, ולכן הוא רוצה להוריד את דמי הסחירות. ומרם פדובה דן שם, זה מקס מדינה, זה גזירת המושל, זה לא עניין אישי של הסוחר היהודי ושל המזכיר שלו, אלא גזירה כללית שמונע מהסוחר להתפנס מהחנות, ולכן הוא גם רוצה לחזור בו ולהוריד את סכום הסחירות. וזה דין אחד, דיון אחד של מרם פדובה, סימן פי ווב. מרם פדובה דן בסוגיה אחרת של מלמד ומחמת מגיפה והאוויר המאופש, כהגדרת מרם פדובה. רוב האנשים ברחו מן העיר, אבל לא נשארו ילדים, לא נשארת מי ללמד. האם ההורים צריכים לשלם את שכרו של המלמד או לא? זה הדיון שלי בסימן פי ווב. ואני מתכנן לומר שני שיעורים בסוגיה הזו של מקס מדינה. שיעור הראשון, דהיינו השיעור היום, אני רוצה לדבר על שכרם של גננות ומטפלות וכי יוצא בהם. והשיעור השני באמת יעסוק בסחירות בתים. המון אנשים ששכרו דירות ועקב המגיפה חזרו לארצות מגוריהם, ארצות מוצאם. מאות משפחות צעירות חזרו לאירופה, חזרו לארצות הברית וביטלו את חוזה הסחירות.
מה בקשר לסחירות, תשלום סחירות בתים בזמן מקס מדינה, אבל זה יהיה השיעור השני. ולכן, סימן המתת בן מרם פדובה, זה לא ענייננו היום. היום אנחנו נעסוק בעיקר בסימן פי וו, כאשר מלמד לא יכול היה ללמד ילדים, משום שברחו מן העיר ולא הגיעו לבתי התלמוד, האם עדיין מגיע לו שכר, או שמא ההורים יכולים לומר, אין לימודים, אין שכר. אז אנחנו נעסוק בעיקר בתחום של תשלום שכר. המקור לחלק בין סתם אונס, שהוא פסידה של הפועל למקס מדינה, שהפועל כן יבוא על שכרו, המקור לחלק בין אונס דאלמה, ובין מקס מדינה, שתי סוגיות בבבא מציעא, קוף ג' עומד בייס וקוף ה' עומד בייס. ובשתי הסוגיות האלה לא מדובר, לא בסחירות בתים, ולא בסחרו של הפועל, אלא דווקא בהסכמי חכירות. מה זה חכירות? מדובר בעבודה חקלאית. ובחכירות, פועל או קבלן מקבל שדות של בעל הבית, והם קובעים מראש כמה החוכר צריך לשלם לבעל הבית, על בסיס חודשי, על בסיס שנתי, בדרך כלל זה יהיה על בסיס שנתי. ההבדל בין אריסות לחכירות. באריסות, האריס שמעבד את השדות אמור לתת אחוז מסוים של התפוקה לבעל הבית. אם רב, רב. אם מעט, מעט. אבל מה שבעל הבית מקבל, דהיינו בעל השדות, זה אחוז של היבול. לא כך בחכירות. בחכירות, בעל הבית, דהיינו בעל השדות, מקבל סכום קצוב. אז בשתי המשניות כתוב שמי שקבל שדות בחכירות ולא הצליח והיבול הוא מועט, לא יכול לנקות מאומה מהחכירות. הוא צריך לקיים את ההסכם, ולא חשוב כמה הוא הצליח להוציא מן האדמה. לא כך במקס מדינה. אז שתי הסוגיות, קוף ג' עומד בייז, מדבר על יבש המעיון. מעיין, המעיינות יבשו עקב הבצורת, הנהרות, מי הנהרות התמעטו, המעיינות יבשו, וממילא אי אפשר היה לשקוט את הסודות, והחוכר לא הצליח להוציא יבול מספק. או נקצצו האילנות, האילנות יבשו. אם זה מקס מדינה, אז החוכר כן זכאי להוריד מן החכירות, ובעצם להפר את ההסכם שביניהם. וההלכה הזו מופיעה גם בדף קוף היומד בייס, שם מדובר בחגב הרבה חיסלה את היבול ואו דברים אחרים. שוב, אם זה מקס מדינה, אז לא כבו בארבה במקס מצרים, שהם היו חגבים מאוד חכמים או מתוכנתים, והם ידעו בדיוק באיזה שדות לכנס ולא לפגוע בבני ישראל. אבל אם זה מקס מדינה והחגבים אכלו את כל השדות, אז שוב החוכר זכאי להוריד מדמי החכירות. אז שתי המשניות האלה ושתי הסוגיות האלה, דברי הגמרא בשתי הסוגיות האלה בבבא מציעא, הם המקור לחלק בין סתם אונס ובין מקס מדינה. ואף על פי שמכל סיבה אחרת, כאשר לא היה ביד הפועל לעשות את מלאכתו, הפועל הוא שמפסיד, אבל במקס מדינה החוכר זכאי לנקות מדמי החכירות שלפי ההסכם המקורי הוא אמור לשלם. אז יכול להיות שדין של חוכר שונה מדין מזכיר וסוחר בבתים, ושונה מדין מעביד ועובד בסילס פועלם, ולכן הבה נדבר יותר הלוך על המייסה בעניינים הקרובים לסוגיה דידן. שני סעיפים בחוי שמשפט, שין חוף א' בסעיף הראשון, שין למד דנת בסעיף הראשון. ובשני הסעיפים האלה חשובים במיוחד דברי הרמה. שין חוף א' כותב הרמה, בקשר למלמד, שנזכה ללמד ילדים, וגזר המושל שלא ילמדו. אומר הרמה, והמקור הדברים במורדכי במסכת שבס, וזה פסח של מרם רוטנבורג, מכיוון שמדובר במקס מדינה, צריכים לשלם למלמד. אז הפועל כן זכאי לבוא על שכרו.
אף על פי שכל סיבה אחרת שהוא אונס גמור, הפועל מפסיד, בעל הבית איננו צריך לשלם שכר, אבל מכיוון שמדובר במכס מדינה וגזירת המושל, המלמד זכאי לקבל את שכרו. זה שין חוף עליו בסעיף הראשון. מקור הלכה זו במראה אמרות בו. שין למדלת בסעיף הראשון. זאת התשובה של מראה פדובה שהזכרתי מקודם מסימן פי וב. שם מדובר במגיפה. אותו מלמד, אבל לא גזירת מושל, אלא בגלל מגיפה כולם, לא כולם, אבל רבים ברחו מן העיר, פוסק מראה פדובה, שהמלמד מפסיד, ולא צריכים לשלם לו את שכרו. ולמה? כותב מראה פדובה, מכיוון שלא כולם ברחו, רבים ברחו, אבל היו גם כאלה שנשארו בעיר, זה לא מכס מדינה. ולכן ההורים פטורים מלשלם למלמד. מצד אחד, ההורים ברחו, אבל הייתה להם זכות לברוח. בשעה שיש מגיפה, כתוב בכל המקורות הקדומים, צריך להתרחק ממקום הסכנה. לצרינו במגפת עידן, אין לאן לברוח, משום שהמגפה הזו פוגעת בכל היבשות ובכל הערים ובכל הארצות. היום נברח מפה לשם, ומחר נצטרך לברוח משם לפה, ולכן הפתרון בזמננו זה לא לברוח, אלא כפי שאמרתי אלף פעמים בשבועות האחרונים, להסתגר בביתים ולקיים את דברי חז"ל בבובם קם את דף סמך ומד בייז. דבר בעיר, כנס רגליך, וחז"ל מצטטים את הפסוקים בנביא ישעיהו. לך עמי, בואו בחדריך וסגור דלתיך בעדיך. אז בימי קדם לפעמים מגפות פקדו אזורים מסוימים, ולכן המנהג היה להתרחק, ללכת למקומות אחרים. שם אין חולי, שם אין מגפה. בכל אופן, אומר מראה פדובה, ומכיוון שלא כולם ברחו, אי אפשר להגדיר זאת כמכת מדינה, ולכן הפועל הוא שמפסיד, ולא צריכים לשלם למלמד את שכרו. זה הדין שאנחנו עומדים בסימן שין למד דלת בסעיף הראשון. השח מדייק, סעיף קוטן גימל, בסימן שין למד דלת, מדברי מראה פדובה. מראה פדובה אומר, אף על פי שרבים עזבו את העיר, אבל לא כולם, היו גם כאלה שנשארו, ולכן אי אפשר להגדיר זאת כמכת מדינה. והשח טוען כנגד מראה פדובה, משמע מדבריו שגם אם רוב בני אדם ברחו, אם לא כולם ברחו, זה לא מכת מדינה. והשח הולך עליו. והשח טוען שלהגי מבואה בסוגיות הנעל שציינתי, דף קוף ג' ודף קוף ה' בבוא ומציע, אם רוב השדות יבשו, גם אם לא כולם, זה מכס מדינה. מכס מדינה לא תלוי אם כולם, כל השדות יבשו, כל הנהרות התמאמו מימיהם, די ברוב. ואם התופעה, המכה הזו פגע ברוב האזור, זה כבר מוגדר כמכס מדינה. אז מה פתאום אומר מראה פדובה, שאם לא כולם ברחו, זה לא מכס מדינה, ולכן השח חולק על מראה פדובה, אבל המחלוקת של השח היא גבולית. האם זה תלוי בכולם, או תלוי ברובם? קצות החושן, שין חוב בייז בסעיף קוטן א', מטרץ את מראה פדובה, וזה מביא אותנו לסוגיה נוספת, או לסברה נוספת, סוגיה בתוך סוגיה. אז אמרתי, שתי המקורות הראשונים של מכס מדינה, זה שתי הסוגיות בבבא מציעא. הצד השווה שבשתי הסוגיות האלה מדובר בחכירות של שדה, בעבודה חקלאית. בשתי הדוגמאות של מכס מדינה, המכה הייתה בגוף המוסקר. החוכר קיבל תחת ידו שדה. הוא היה אמור לאבד את השדה, להוציא יבול ולשלם לבעל השדה שכר. המכה פגע בגוף השדה או ביבול, עם חגב שאכל את היבול, עם במקורות המים שמנעו את ההשקיה הסדירה, אבל כאשר הפגיעה לא בגוף הדבר, אלא סיבה חיצונית, סיבה צדדית שמנעה
מן המלמד או מן הפועל למלא את מערכתו, אולי זה בכלל אי אפשר להגדיר את זה כמכת מדינה. ויש מן הפויסקים מגדול הקדמונים שאמרו, כאשר המושל גזר שלא ילמדו, זה לא קשור למכת מדינה בכלל. המלמד קיים, הילדים קיימים, החומשים והסידורים קיימים, אלא שיש סיבה צדדית לגמרי חיצונית, זה לא מוקל מוגדר כמכת מדינה. אבל התז, שין למדל את סיף קוטן, סיף הראשון, מחנה אפרים, הלחסחיר את סיף זיין, הם מוכיחים דווקא מן מרם מרוטנבורג, גזירת המושל זה מכת מדינה. ואין לחלק בין אם הסיבה שמונעת את העבודה היא בגוף הדבר או בסיבה חיצונית. מה בין זה לזה? מצד הסברה. מדובר בעניין כללי, שלא ניתן לתלות אותו במזלו של הפועל, או... ולכן מכת מדינה זה מכת מדינה, ואין לחלק בין הסוגיות בבבא מציעא שבהם המכה פגעה בגוף המוזכר, ובין גזירת מושל או מגפה שהיא סיבה חיצונית, צדדית, אין בין זה לזה ולא כלום, כך דעת התז ומחנה אפרים, אבל רבים כמחלקים. בא קצות החושן, והוא אומר כמעין פשרה. אילו הפגיעה או המכה הייתה בגוף הדבר, די ברוב. וזה הדוגמה של רוב השדות שיבשו. אבל בגזירת המושל או במגפה, מכיוון שאין האונס בגוף הדבר, אלא סיבה חיצונית, אין זה מכת מדינה, אלא אם כן כולם עזבו את העיר. לעניות דעתי, הפשרה הזאת של הקצות, אין בה סברה גדולה, ממה נפשך? אם זה מכת מדינה, זה מכת מדינה. מה הסברה לחלק? שאם זה בגוף הדבר די ברוב, אם זה לא בגוף הדבר צריך כל... פשרה יש כאן, חילוק יש כאן, אבל סברה אני מתקשה לראות בדברי קצות החושן. בכל אופן, יש מן הפויסקים שדחו לחלוטין את מרם פדובה, את מרם רוטנבורג, שאומרים שגם גזירת המושל או מגפה מוגדרים כמכת מדינה. אבל מדברי הרמ"א למדנו, הוא מביא בשין למד ד' את מרם פדובה, בשין חוף אלף את מרם רוטנבורג, וכך גם את טור הזוהר ומחנה אפרים, ורוב האחרונים לדעתי, מכת מדינה זה מכת מדינה, ואין כלל הבדל במהות הדבר, אלא ההגדרה היסודית היא, לא מדובר בדבר אישי, בדבר פרטני, שניתן לתלות במזלו של הפועל או של בעל הבית, מדובר בסיבה כללית שמונעת מכל הענף, מכל האנשים, חוכרי השדות, או אריסי השדות, או מלמדים, כולם מנועים מלעשות את מלאכתם, זאת ההגדרה של מכת מדינה. הבה נחזור לסוגיות של מלמדים. אז בסימן שין חוף א', גזירת המושל, פוסק הרמ"א מכת מדינה, והמלמד ממשיך לקבל שכר. כי המושל גזר על כולם. אז למה בשין למד ד', מגפה, המלמד לא מקבל את שכרו? לכאורה, הבדל הוא פשוט, כאן זה מכת מדינה. אבל מרם פדובה מסביר פי וב, והרמ"א מצטט אותו, במגפה לא כולם ברחו, ולכן זה לא מכת מדינה. אבל יש מאחרונים שמתקשים להבין את עצם ההבדל, מה בין מכת מדינה או לא מכת מדינה, זה אונס וזה אונס, מה בין זה לזה? אז יש שני חידושים גדולים של הנסיבס ושל חסם סויפר בהלכס מלמדים. אז למה המלמד בא על שכרו, אף על פי שגם בעל הבית סנוס? גזירת מושל, מה בעל הבית יכול לעשות? מה הסברה שבעל הבית צריך לשלם במכת מדינה, ומה בין כל פועל שננס ולא יכול לעשות את מלאכתו, הפסד של הפועל ולא צריך לשלם לו? וחסם סויפר ונסיבס מחלקים בין מלמד ובין פועלים אחרים. שתי סברות מעניינות. אומר הנסיבס, הלא בנדור מדף למד זין מבואר שבחל מלמד אסור לו לקבל שכר.
מה אני בחינם, אף אתם בחינם. אנחנו מצווים ללמד תוירו, ואנחנו מצווים ללמד תוירו בחינם. מה אני בחינם, אף אתם בחינם. הקודש ברוך הוא מלמד תוירו לים ישראל, והוא לא קבל שכר. מוישה רבינו לימד תוירו לים ישראל, והוא לא קיבל שכר. זכרו תוירס מוישה עבדי, מוישה לא ביקש שכר כשהוא לימד את בני ישראל, ולכן אסור בכלל לקבל שכר על קיום מצוות. הגמרא אומרת, אז למה מלמדים? מלמדי דרדקי, מקרי דרדקי, מקבלים שכר, שכר שימור. כל השכר שהם מקבלים, הם צריכים לשמור על הילדים. על העובדה שמלמדים את הילדים לא מגיע להם שכר. רק שכר שימור. אומר הנסיבס, המושל גזר שלא ילמדו. אבל המושל לא גזר שלא ישמרו על הילדים. והמושל אין לו התנגדות שהילדים יבואו לחדר, והמלמד ישחק איתם וישמור עליהם, יוציא אותם למגרש המשחקים כל היום כולו. ולכן מכיוון שבלאו הכי מלמד מקבל רק שכר שימור ואין גזרה שלא ישמור, ולכן המלמד אומר, למה שאני אפסיד את השכר? אני מעולם לא קיבלתי שכר על התוירה שאני מלמד, קיבלתי שכר שימור. תשלחו את הילדים, אני מוכן לשמור עליהם. ולכן מגיע לו שכר. כך כותב הנסיבס בשין למדה לציב קוטנלה. אני חושב שמאוד לא מסתבר, מאוד לא מסתבר. הלא ברור כשמש שההורים משלמים כי מלמדים את הילדים שלהם. וזה מגוחך שהמלמד יאמר, תשמרו את הילדים, אני מוכן לשמור עליהם. ההורים, גם הם יכולים לשמור על הילדים, והם לא ילמדו תוירם הילדים שלהם, למה שישלחו אותם לחדר. העובדה שהמלמד מקבל שכר סימור, זה רק נוסחה, זה רק פורמולה. זה רק נוסחה, איך מותר לו לקבל שכר, אבל ברור כשמש שזה לא טענה משפטית. אני בלאו הכי מקבל שכר שימור, תשלחו את הילדים, אני שומר עליהם. אין סיבה שאתה תשמור על הילדים שלנו אם אתה לא מלמד אותם. ולכן דברי הנסיבס בעליל לא כל כך מתיישבים על הלב. אך סמסויפת שובס כל סמסויפה קוף סמך אלף. אומר הסבר אחר, וגם דבריו, לא כל כך מתיישבים על הלב, אופן אני תחס כפס רגליהם, אבל כך היא דרך של תוירה. אומר אכסם סויפה. מלמד, עיקר העבודה שלו, זה בתקופה הראשונה, בתחילת השנה. הוא צריך להשליט משמעת על הילדים, להכיר את הילדים, ולהטיל עליה מורה ומשמעת, והמלמד והילדים יכירו זה את זה. ואז כל השנה כולה כבר עבודה קלה בידו. ולכן המלמד יכול לומר, גזירת המושל זה מעטה, אבל את ההשקעה הגדולה אני השקעתי בתחילת השנה, וכל השכר שאני מקבל במשך כל השנה כולה, זה עיקר על העבודה של תחילת השנה, ולכן מגיע לו שכר. גם הסברה הזו היא מאוד לא מתיישבת על הלב, גם מצד המציאות. מה זה? המלמד מקבל שכר כי הוא עובד קשה בכל יום ויום, וילדים צריך להטיל עליהם משמעת בכל יום ויום, ואין כזה דבר שבתחילת השנה המלמד כבר מטיל משמעת ואז הכל זורם מעצמו. ואם צודקים דברי אכסם סויפר, אז לפחות חלק מהשכר היה צריך להוריד מהמלמד, מה הוא מגיע לו כל השנה שכר שלם בגלל ההשקעה של תחילת השנה. הוא אמס יוירד דארקוי, אין הבדל בין מלמד לשאר הפועלים, ההבדל הוא במקס מדינה לאוינס באלמה, אבל אין שום הבדל בין מלמד לשאר עובדים. כל עובד במקס מדינה בעל שכרו. בצדק אפשר לשאול מדוע, מה הסברה. אבל הבדל איננו בין מלמד לשאר עובדים, כדיבר הנסיבס וחסם סויפר, אלא בין מקס מדינה לאוינס. אוינס באלמה, ההפסד לפויל. מקס מדינה, ההפסד לבעל הבית, והפויל בעל שכרו, בין אם הוא מלמד או פועל אחר. זה שיטה סרמו. אוך השולחון בשין למדלת יש לו גם מהלך. ואוך השולחון אומר שבעצם אין הבדל בין מקס מדינה ולבין שער האוינסים. כל ההבדל הוא מאוד פשוט. במקס מדינה אומר הפועל, אני מוכן, אני רוצה לעשות את מלאכתי. אתם לא נותנים לי לעבוד. וזה הדין של מלמד. אז ברחו מן העיר, פוסק מרם פדובה, אילו זה היה מקס מדינה, מגיע לו שכר. אילו היה מדובר במקס מדינה, מגיע לו שכר. כי המלמד לא ברח מן העיר.
הוא אומר, אני מתייצב, אני מוכן לעשות את מלאכתי, תביאו את הילדים. כך גם בגזרת המושל. בגזרת המושל, שמרמה רוטנבורג פוסק שצריך לשלם למלמד, כי הגזרה לא הייתה על המלמדים, רק על הילדים. אבל גם אורך השולחן דויכי גדול, אם הייתה גזירת משל שלא ילמדו, אז מן הסתם זה היה גם על המלמד וגם על מי שלמד תורה. תמיד בגזירות כאלה, הגזירה הייתה דו-כיוונית, על הלומדים ועל המלמדים. ואני הזדהיתי, הסבר פשוט בתכלית. ההסבר פשוט בתכלית. לעולם יד פועל על עליונו, והרבה תחומים אנחנו רואים, שהתורה נותנת עדיפות לפועל, יד פועל על עליונו, פועל יכול לחזור אפילו בחצי היום. התורה, לא יודע אם אפשר לומר היא סוציאליסטית, אבל התורה וחז"ל בהחלט נתנו עדיפות לפועל ודאגו לפועל מול המעביד שלו. אלא אם כן, אפשר לומר מזלי גורם, ולכן באונס הפועל מפסיד. מקס מדינה, זה לא מזל של בעל הבית, לא מזל של הפועל, ולכן יד פועל הוא עליינו, ולכן צריך לשלם בפועלים במקס מדינה. אין הבדל במלמד לפועל אחר, ואין הסברה כדברי אורך השולחן, כי המלמד אומר, אני בעל החיידה, אני מחכה לילדים, תשלחו את הילדים, לא. אלא משום, רק באונס, הפועל מפסיד. מקס מדינה זה גזירה כללית. לא תלוי לא במזל של ההורים, לא במזל של המלמד, ולכן המלמד בעל שכרו. אפשר לחדד את הסברה עוד יותר. מכיוון שזה מקס מדינה, אז מי שצריך להפסיד, זה רוב האנשים, ולא הבודדים. מלמד הוא יחיד מול 50 ילדים שאמורים להגיע אליו. ולכן יותר מסתבר לתלות את המזל הרע, את הגזירה, ברבים ולא במעטים. בין כך ובין כך. פוסק הרמו שבמקס מדינה לפועל מגיע שכר. על דברי הרמו ביסודם שלויים במחלוקת, והסמה בסעיף קוטן ווב בשין חוף א' מריך עד למאוד לדחות את דברי הרמה. ואז מה אומר שדברי הרמה ומרם הרוטנבורג ומרם פדובה כולם נסתרים עיקרי הסוגיות של מקס מדינה? במקס מדינה מה אנחנו אומרים? החוכר יכול להוריד מדמי החכירות. מי שמפסיד זה הבעל הבית. מי שמפסיד זה המסקיו. מי שמפסיד זה בעל הבית. כי הוא בא לתבוע את שכרו. אז הפועל הוא מקביל לבעל הבית, לבעל השדה. הפועל בא לתבוע את שכרו. ולכן הסמה אומר לא. במקס מדינה דווקא הפועל אמור להפסיד, ולא בעל הבית. וכשם שבעל השדה לא יכול לתבוע מהחוכר, שהוא כמו הפועל, לשלם לו, כך הפועל לא יכול להפסיד. לתבוע מההורים לשלם. אז ההורים הם המקביל של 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 החוכר שזכאי לא לשלם לבעל השדות. והסמה אומר לפחות צריך לפשר והדין הוא יחלוק. אז הנשיא וספח סמסויפה באים בעצם ליישב את הקושה של הסמה על מרם רוטנבורג ועל מרם פדובה ועל הרמו. מה פתאום המלמד בעל שכרו? אז סמסויפה בסגנונו והנשיא וספח בסגנונו באים ליישב את הקושה הזו. אבל הסמה אומר שהמלמד הוא זה שצריך להפסיד גם במקס מדינה. וזו מחלוקת עצומה בין גדוי לאחרונים. וגם הסמסויפה בתשובה הנעל אומר שצריך לפשר, מכיוון שמדובר במחלוקת גדולה בין גדוי לאדוירס בין הסמה ובין הרמו. והשך דווקא בא ליישב את הרמו, מהקושות של הסמה. ומכיוון שמדובר ב-
במחלוקת גדולה, אומר חסם סופר, צריך לפשר. עוד מרכיב שצריך לקחת בחשבון, זה המושג של פויל בוטל. הלו, גם כאשר בעל הבית צריך לשלם לפויל, באותם הנסיבות שבעל הבית צריך לשלם לפויל, למשל, כאשר בעל הבית היינו מצפה ממנו לדעת, שעלול לקרות סיבה שימנע מן הפועל לעשות את מלאכתו, והפועל לא היה אמור לדעת. הביאו חקלאי מארץ אחרת, ממחוז אחר, הוא לא מכיר את תנאי השטח, והוא בא לעבוד. ובעל הבית יודע שמדי פעם הנהרות מאכזבים, ומדי פעם אין מספיק מים. אז בעל הבית היה צריך לידע את הפועל בחיי גוונה, בעל הבית צריך לשלם. אבל גם אז משלם רק הפועל בוטו. משום שרוב בני אדם מעדיפים לשבת בבית ולהנות בחיק המשפחה מאשר לעבוד, ולכן גם כאשר הבעל הבית צריך לשלם לפועל, יש מושג של פועל בוטו. ורוב העובדים, מלבד החלושדים אחוזה, מדובר בפועלים שנהנים מעבודתם והם צריכים לשמור על כושר גופני. הגמרא אומרת, אצלם אין דין פועל בוטל, הם מצטערים כשהם לא עובדים. אבל הכלל בעניין סחילוס פועלים, גם כאשר בעל הבית כן צריך לפצות את הפועל, זה רק כפועל בוטל. דהיינו, כמה עובד היה מוכן לבטל מסחרו כדי לשבת בבית? אדם שמרוויח 500 שקל ביום, היו נותנים לו אופציה. תקבל חלט, חופשה ללא תשלום היה מתנגד, כי אנשים צריכים להתפנס בסופו של דבר, אנשים עובדים מרצונם, כי הם רוצים לפנס את ביתם. שום עובד לא רוצה לצאת לחופשה בלי תשלום, אבל אם היו מציעים לו עובד, במקום 500 שקל ביום, אנחנו שולם לך 300 שקל ביום, אבל אתה יכול לבלות במשפחה, מן הסתם היה מסכים. זה המושג של פועל בוטל. ולכן, גם אם נאמר שמגיע לפועל את מלוא שכרו, לא מגיע לו אלא כפועל בוטל. מלמד את הנוי כשהם למדים תוירה, אין בהם דין של פועל בוטל. אנחנו מניחים שהם נהנים ממלאכתם, והם רוצים ללמד. אבל שאר העובדים, כשהם בפועל לא עובדים, מגיע להם רק כפועל בוטל. דהיינו שכר חלקי. אני כתבתי כמה תשובות מחודשות וחידושים גדולים בסוגיה של פועל בוטל. היום קשה לומר שאנשים היו מעדיפים לא לעבוד ולשבת בבית, בגלל שהיום במשק המודרני יש תחרות קשה. אם אדם לא עובד, מישהו אחר יתפוס את הקליינטורה שלו, מישהו אחר יבוא במקומו, אלה שצריכים את העבודה שלו יפנו לאחרים, ולכן היום קשה להניח שאנשים מעדיפים לשבת בבית בחוסר עבודה. אבל הסברה הזו שאני זה אתה אמרתי לא שייך בזמננו, כאשר כולם בטלים. אף אחד לא יתפוס את המקום שלך. כל הגנים מושבתים. כל הילדים יושבים בבית. זה לא שאנחנו גוזרים על גננת אחת לא לעבוד, וההורים ישלחו את הילדים לגננת אחרת, והיא תפסיד את פרנסתה לטווח ארוך. ולכן בזמננו יש בהחלט דין של פועל בוטל. כמה זה פועל בוטל? טורי זוהב, שילמת ג' סעיף קוט נעלף, 50%. נשמע הרבה, זאת אומרת הרבה להפסיד 50%, אבל טורי זוהב מביא מקורות מאוד חשובים. יש מן האחרונים שאומרים, אין לדמות ענף לענף, אי אפשר להגיד בכולם 50%. אנשים שעובדים מאוד קשה, מעדיפים לא לעבוד. יש אנשים שעבודתם לא קשה במיוחד. יש מקצועות שיותר נהנים מהם. כאשר פועל בניין צריך לעבוד בשמש הקופחת, במזרח התיכון החם, בחוץ, אז ודאי שהיה מעדיף לא לעבוד. היה מוכן לוותר על נתח יותר גדול מהשכר שלו לא לעבוד. אבל יש מקצועות שאנשים ממש נהנים מהם, ולא היה מסכים לוותר על הרבה. אז הדעת נותנת
שפועל בוטל תלוי לפי עבודתו, לפי האישיות, לפי המעביד, לפי העובד, לפי המקצוע. אבל אם כן, נתת תורתו של כל אחד ואחד בידו, ונוסעתו דבריך ולשיעורים, ולכן הדרך הבטוחה ביותר לדון בדין תואר בוטל זה, זה להתעלות על התז. יתד עצום להתעלות עליו, התז מביא ראי מרשי, ומאוד מקורות חשובים. ולכן בדרך כלל אנחנו אומרים פועל בוטל זה 50%. בנידון דידן, מלמדים לחוירה, מגיע להם שכר שלם, מכיוון שמדובר במכס מדינה ללא ספק, ואין מדובר במצב שהמלמד אומר תשלחו את הילדים וההורים אומרים אנחנו לא רוצים לשלוח. בכל אופן, לפי פשטוס דברי הרמו בשתי המקורות, שין חוף א' שין למד דמד, במכס מדינה המלמד בעל שכרו, אבל הסמך חולק על הרמו. ולפי הסברים של אחסם סויפה ונסיבס, ליישב את פסקי הרמו, בנידון דידן לא מגיע להם. בכל אופן, לפי אוכל שולחן, שהסיבה שמגיע למלמד, כי המלמד אומר, אני מוכן לעבוד. אתם לא שלחתם את הילדים, זה גם לא שייך בזמננו. כי המצב שלנו זה שילוב של שין חוף א' ושין למד ד', שילוב של מרם רוטנבורג ומרם פדובה. גם גזירת המושל, זה החוק, אלה הוראות. וגם מגיפה, לא גזירה שרירותית, אלא מגיפה. בכל אופן, יש כאן מחלוקת גדולה ועצומה. ולכן, בעקבות החסם סויפר דעתי שצריך לפשר, אבל הפשרה זה לא 50%, כי גם לדעת המחייבים מגיע להם רק 50%. גם אילו היינו מטילים את כל החובה על המעביד, לא מגיע יותר מ-50%. זה פועל בוטל לשיט הסטאז, ומכיוון שאנחנו מדברים על פשרה, אני חושב שמגיע לגננות, למטפלות, 25% משכרם, 30% משכרם אם נרצה להיטיב עמם, אבל לא יותר. המצב של המלמדים קצת יותר טוב, אבל לשיטתי אין בין מלמד לשאר הפועלים, כפי שהסברנו, אלא בקטע של פועל בוטל, כי במלמד אין פועל בוטל. ולכן מלמדים מגיע להם 50% משכרם, גננות מטפלות מגיע להם 25.3% משכרם, כך נרו לני הזדהיתי. אז לחודש ניסן לכולם מגיע חופש, משום שרוב השנה עבדו. על אותם שבועיים של חודש אדר צריך לשלם כנל. אני מיצר על מצב שבו כל אותם משפחות צעירות, מטפלות, גננות, שברובם תומכים במשפחות שלהם, בבעלים שלהם, בני תורה, הם לא יקבלו את שכרם, אבל הם עדיין ממשיכים לשלם שכר שלם לסמינרים ולחיידרים, והם יוצאים מוקים משני הצדדים, משום שהם אין בידם לא לשלם לסמינרים, הם רוצים שהבנות יתקבלו כעבור זעם, והם רוצים שהבנות יקבלו תעודה בסוף השנה. אז מצד אחד שיעור הסדין לא יקע, והמשפחות האלה שמתקשות בפרנסתם, החיידרים והסמינרים וכל הגופים האלה שהם בעלי הכוח והציבור הרחב תלוי בהם, והם ביד אנשים לקצץ בשכר לימוד שהם משלמים, אבל ההכנסות שלהם נפגעות קשה. אבל אין בידי לשנות את המצב הזה. לדעתי מלמדים צריכים לקבל 50% משכרם, גננות ומטפלות 25-30% משכרם, בהתבסס על כל המקורות הגדולים והחשובים שציינתי היום בשיעור. הפסוקים האלה תלויים בהרבה גורמים. אותם מוסדות שמתוקצבים על ידי המדינה, והמדינה משלמת להם במלואם, הם ודאי צריכים לשלם למלמדם את מלוא השכר. בפרט כאשר גם ההורים משלמים
את מלוא שכר הלימוד, אז אין שום עילה לקפח את שכרם של המלמדים והמחנכים. אם המדינה ממשיכה להזרים את הכספים שלה, וההורים ממשיכים לשלם את השכר שלהם, ולחיידרים ולמסעות החינוך יש פחות הוצאות, לא משלמים לנקיון ולא לחשמל ולא הוצאות אחרות, אז ודאי שאין כל סיבה וכל עילה לקפח את שכרם של עובדי ההוראה. בפרט במוסדות רבים, שהמחנכים והמחנכות ממשיכים ללמד קצת דרך הטלפון, אז ודאי שאין סיבה לקפח את שכרם. שונה הדבר בגנים הפרטיים ובמטפלות הפרטיות. אני חושב שההורים לא צריכים לשלם יותר מ-25 או 30 אחוז, כפי שהסברנו, בהתבסס על כל המקורות הגדולים והחשובים ששמנו היום על שולחן מלוכים. אז לפני שאנחנו נפרדים היום בשיעור, אני רק רוצה לחזור על דברים שכבר אמרתי בעבר. ואני מוטרד במיוחד בימים האלה, משום שלפי התקנות החדשות של משרד הבריאות שפורסמו בימים האחרונים, יש שוב היתר לארגן מניינים במרחב הציבורי. 19 איש, מרחק 2 מטר, לובשי מסכות. ואני מוטרד משום שבתוך עמי יונחי יושבס, ואני חושש מאוד שהמגמה החיובית שברוך השם זכינו לה אחרי תקופה ארוכה, שיש יותר מבריאים מאשר חולים חדשים, יכולה להתהפך בזמן קצר. בתוך עמי יונחי יושבס, ויש רבים שלא שומרים על הכללים. יש רבים שחושבים שהם חכמים יותר מכולם, אבל יש רבים שבתום לב ולא בכוונות זדון לא נזרים בכללים. וגם אם בשעת התפילה כל אחד יבסול ימינה ושמאלה וינסה למדוד אם זה 2 מטר פלוס מינוס, אבל אנשים מתרועים וקרבים זה לזה בבואם, בצאתם, ובפרט ילדים ובחורים צעירים שכלל לא מודעים לגודל הסכנה. אז ילדים על פי רוב לא חולים, אבל הם בהחלט יכולים להעביר את הנגיף מזה לזה. בחוץ לארץ, קהילות ישראל אבלים וחפויי ראש, מדממים ובוכים. יותר מ-1,000 אנשים רק מען של שלומנו נפטרו לבית העולם. לבית עולמם בגזרה הקשה הזו בארצות הברית ובאירופה, מן הסתם הרבה יותר כאשר לוקחים בחשבון גם את דרום אמריקה וארצות אחרות. והסיבה היחידה שבארץ קודשנו אנחנו במצב הרבה יותר טוב, זה לא משום שהווירוס שונה בארץ או מחוץ לארץ, לא משום שהאנשים שונים, ולא משום שזה הביולוגיה שונה. בהחלט רחמי שמיים, אבל הסיבה העיקרית והטבעית, משום שהקדמנו את אחינו שבחוץ לארץ בזמן עיקר בבידוד, והתרחקנו זה מזה לפניהם. ואם נתחיל לזלזל בהוראות, חס וחליל, אל תפתח פה לסוטון, אבל מה שקורה בבורו פארק, ובליקוד יכול לקרות גם אצלנו. בעיר ניו יורק מספר אוכלוסייה כמו מדינת ישראל. ובארצנו יש 180 מתים במגפה. בניו יורק יותר מ-9,000. והסיבה מאוד פשוטה, כפי שהסברתי. ואני חושב שיש הרגשה, אחרי הקלות של משרד הבריאות, שהמגפה מאחורינו, הותרה הרצועה, לא צריך יותר לחשוש, וזו טעות איומה. אילו היה בידי, הייתי מבטל את כל המניינים במרחב הציבורי. אבל אני בכל זאת מפציר מהאנשים, שימו לב, בהקפדה יתרה, ואם אי אפשר להקפיד, בהקפדה גמורה על ההוראות, אל תשתתפו במניינים האלה. אני רוצה שמנייני החצרות והמרפסות ימשיכו
בנסיבות שלנו זה לכתחילה. אנשים שרואים זה את זה, כל אחד מפרפסת ביתו, מחצה ביתו, מצטרפים לכתחילה למניין, לכל דומה שבקדושה. לקדש, לקדוש, לקריסתו אלו לביחס כהנים. וזה כלל לא תלוי באשכנזים וספרדים. הרבה רבנים אמרו, ספרדים יש למדין אחר. הפסק הזה מבוסס על שולחן אורך בסמן נ"ה, סעיף י"ד, השייח הנוח, כפי הנראה, היה ספרדי. ולכן אין הבדל בין ספרדים לאשכנזים. אני חושב שלא כדאי לבטל את המניינים האלה. המניינים האלה עדיפים מאשר מניינים במרחב הציבורי, בפארקים ובחצלות ובמקומות הפתוחים שאי אפשר להיזהר בהם כראוי. 19 איש במזרח, עוד 19 במערב, אחד מניין נוסף בדורם ואחד בצופן וצפוינס מרובס ומזרוכיס דרוימס ואי אפשר להיזהר. כך המציאות מוכיחה. ולכן אני לא יכול להיות יותר פרומה ממשרד הבריאות ולומר שאסור שכל אחד יתבונן מסביבו, כי מי שישלם את המחיר בסופו של דבר זה הסכנים שבקרבנו והחולים שבקרבנו. אבל יש הרבה מבוגרים בקרבנו, אז יש מנהיגים בעולם הגדול שאומרים צריך להחזיר את הכלכלה למלוא התנופה, שימותו הסכנים, העיקר זה הכסף. אבל זה לא השקופה שלנו, לא כך למדונו חז"ל. המעבד נפש אחס מיסור כאילו איבד אוילם מולי, והמקיים נפש אחס מיסור כאילו קיים אוילם מולי. ושכל אחד יתבונן רק בדל הדמס שלו, מי הם הזקנים שלנו? זה הרב שלך והראש השיבה שלך והזיידה והבובה והסבא והסבתא, אולי האבא והאימא. יש הרבה חולים בקרבנו, אבל חולים שיכולים לחיות הרבה שנים, והם זכאים לחיות הרבה שנים. אשר כל אחד יסתכל לפניו של הקרובים אליו, על מי מהם אתה מוכן לוותר? על מי מהם אתה מוכן לוותר? על הרב, על הראש השיבה, על הזיידה, על הסבא, על הסבתא, על הדוד שחולה בסרטן והוא באמצע טיפולים כימותרפיים, ואנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו ושנותיו, על מי מהם אנחנו מוכנים לוותר? ולכן אנא, אנא, אני מתחנן ומבקש לא להתרשל ולא לזלזל, להמשיך לשמור על כל הכללים. ואם אתה רואה שבמניין הציבורי אנשים מתקרבים זה לזה, בבואם, בצאתם, להתרחק, להתרחק. ולא לריד את המסכה, ולא להתחבר ולהתקרב לאנשים, אז שימשיכו להתפלל דרך המרפסות ודרך החצרות. ומי שמתפלל ביחידוס שלא יהיה לו רגשות אשמה, בפרט אם הוא מבוגר, בפרט אם יש לו בעיות רפואיות. להתפלל ביחידוס בזמננו זה, זה לא בדיעבד, זה לכתחילה. בפרט אנשים שנמצאים ברמת סיכון. שליחי הציבור יוציאו את עם שבסודויס, כפי שאמרתי הרבה פעמים בשבועות האחרונים. אני גם חושש מהמקוואות. אז דיברתי אתמול עם הרב בלומנטל, כי אני הייתי הראשון שסגר מקווה שכונתית בירושלים. את המקווה שלנו ברמות ג'. אז לפי התקנות החדשות, יש מכונה אוטומטית שמכניס רק 3 אנשים, יותר מ3 אנשים לא יכולים להיכנס. 20 דקות, הדלתות נעולות. שוב, בתנאים כאלה אני לא יכול לאסור, אבל אני עדיין אומר, שוי מנפשו ירחק מהם. טישו קאבין בשעת הדחק מתאר כמו מקווה, וזה מועיל לטביל הסזר. מי שעומד מתחת לטוש 5 דקות, זה טישו קאט. מדדתי את זה, 5 דקות רוצים להחמיר, 6 דקות תחת הטוש זה טישו קאבין, וזה מועיל לתפילה סזרה, וזה מועיל למידס חסידס לטבול לפני התפילה בבוקר. מה שהכי חשוב זה פיקוח נפש, ונשמרת מועד לנפשכם עד יעבור זעם. שהקודש ברוך ישמור על כולנו, שנזכה לבשר רק בסוירס טויבס ישועס ונחומס. בעוד מספר ימים זה ראש חודש אייר, ודורשי רשומות כבר גילו, אייר זה אויסייס אני השם רויפך.
חודש ניסן הוא חודש של גאולה. חודש אייר, חודש של רפואה. אז משמר היועצה מברך אותנו בגאולה. משמר הנכנס מברך אותנו ברפואות. שהקודש ברוך יש לך רפואה שלהם על הכל הים חומס ישראל. והבריאים שהקודש ברוך הוא יתמיד את בריאותם שלא יחלו חס וחלילה. והקודש ברוך ישלח לנו גאולה שלהם. סויף הקיץ לכל צור עושינו בישוע סיילומים במהירו ויומנו ואומנו.